ארגון החסד שערי מלכה מסייע ל1,000 משפחות וכ7,000 ילדים, נערים, זקנים, משפחות חד-הוריות, חסרי כל במשך כל השנה. במיוחד בימים קשים אלו, כשהגזרות בפתח, הארגון מנסה בכל כוחו לחזק את אותם נשואי עיניים ומתחננים לעזרה. אתם יודעים, זעקה של אלמנה, או אישה חד-הורית, או משפחה ברוכת ילדים, הדמעות של הילדים, התינוקות, שמשווים ללחם, לחמאה, לבשר, לעוף, לדעת מה זה, ובכל חודש וחודשו, ומדי שבוע בשבועו, הארגון החסד הגדול שערי מלכה מסייע לאותם אלפי ילדים, אלפי משפחות שזקוקים לעזרה שלהם. ברגע שיש, אז את תקבלי, אז את צריכה להתמודד גם שאין, ואז גם בכתה, ממש בכתה. כאילו, מה יש מה שאין? את התקווה שלה, בדומה לעוד מאות משפחות בצפון העיר, תולה משפחת זנו ברב מאיר מלכה, שלפני החג יותר מתמיד עמל כדי למלא את המקררים הריקים. אנחנו עוזרים למשפחה הזו ולהרבה משפחות, אבל לומר את האמת, קשה לנו לעזור להם. לא רק שיש לנו 500, אלא 500 זה מספר קטן, כי כל יום פונים ואני דוחה לצערי, מאחר ואין לי אפשרות לתת להם את מה שהם באמת היו רוצים. כמו כן, גם יש להם עזרה רוחנית לאותן משפחות על ידי נסיעה לקברי צדיקים, תיקונים ותפילות, ובזכות התפילות אלו רבים נושעו, וכל זה בהמלצתם של גדולי הדור, מורנו ורבנו ועטרת ראשנו מרן פאר הדור והדור רבנו עובדיה יוסף שליטה, וכן מרן גדול המקובלים הצדיק הרב יצחק כדורי שליטה, וכן הגאון המקובל האילקי הרב מרדכי אליהו שליטה, ועוד רבנים שמחזקים את ידם של הארגון הקודש שערי מלכה, וקוראים לכם לבוא ולסייע ולעזור ולתמוך בארגון הגדול החשוב הזה שמסייע ל1,000 משפחות ולכ7,000 ילדים, ובמיוחד בימים אלו שהנערים, זקנים וילדים ומשפחות חד-הוריות נאנקות תחת הנטל הכבד, במיוחד לאור הגזרות הקשות שפוקדות את עם ישראל. לכן כל אחד ואחד שיכול לבוא ולעזור ולסייע לארגון הקדוש הזה, שערי מלכה, אין דבר גדול מזה. דמעותם של התינוקות, של המשפחות הברוכות ילדים ושל אלה שזקוקים לעזרה, בזכות הדמעות שלהם יהי רצון שהצדקה שאתם מסייעים והעזרה שאתם נותנים יהיה לכם לברכה, להצלחה, לשפע, ותראו אור גדול בזכות אותם אנשים עניים שדמעותיהם והעזרה שאתם נותנים להם, בזכות זה תראו ברכה בעמלכם. של עמותת שערי מלכה. לפני למעלה משנתיים הגענו להתפלל תפילת שחרית בישיבה של הרב כדורי, והגעתי אז עם אחי הבכור, נשיא המדינה היום, משה קצב, ושהגענו להתפלל שם ממש לפני הבחירות לנשיאות, הצדיק הזה, הרב מאיר מלכה, ניגש אז למשה קצב ונתן לו קלף שאני חושב שאתה כתבת אותו, קלף שהוא כתב עליו את למנצח בנגינות בצורת המנורה, והוא אמר לו, אני מבקש ממך שתיקח את זה איתך ותקרא בזה בכל יום, ומובטח לכל מי שקורא למנצח בנגינות בצורת המנורה שלא יקרו לו שום דבר רע. היום כשדיברתי עם הנשיא שלא יכל להגיע וגם הוא קיבל הזמנה אבל הוא נמצא בצפת עכשיו, כשדיברתי עם הנשיא ואמרתי לו שאני מגיע לכאן, אמר לי הנשיא, תזכיר לרב מאיר מלכה שהוא נתן לי את למנצח בנגינות על הקלף, ועד היום בכל יום אני קורא ממה שהוא נתן לי. תעודה חתומה על ידי הרב שלום מסס, רבה של ירושלים, על ידי אריאל שרון ראש ממשלת ישראל, שמעון פרס ממלא מקום ראש הממשלה ושר החוץ, ועל ידי. ואני מעניק לך אותך בהוקרה רבה. כך, תזכי למצוות. ימלא כל מי שעוד יוכל לטובה. עשה למען הרוגים, צירופים, נזכרים ונחלקים על יחוד קדושת שמם אני אל אברהם אבינו בהר המוריה. והטובונים שירו למלך
והטובונים שירו למלך והטובונים שירו למלך